הרדיו הבינתחומי. ב ב ב ב ב ב ב תוכנית שרשרת. אפשר אחרת. מפגשים ערביים-יהודיים במגוון תחומים. והפעם עם יוסף סווייט ועור אבי שלום, ברוכים הבאים לתוכנית שרשרת אפשר אחרת ברדיו הבינתחומי 106.2 FM. אני יוסף סווד ואיתי באולפן עוז זהבי. אהלן יוסף, מה קורה? טוב, אז בעונה החדשה של התוכנית בחרנו ליצור שרשרת קצת אחרת. אנחנו משתפים פעולה עם עמותת אפשר אחרת, שמפגישה בין ילדים ובני נוער יהודים וערבים בישראל, בתקווה להוכיח להם שהם יכולים לדבר בגובה העיניים. וזה בעצם מה שגם אנחנו נעשה כאן היום. אז... מה? גשמת חלום, מה איזה כיף זה ככה עם ה... ממש. אמרנו מקודם שיש איזה פנטזיה שנהיה שדרני רדיו. אולי ננסה את זה בעתיד. נראה לי שזה משהו של... חלום של כולם, לא? כן. שזה משהו כזה מגניב. כן, שאתה שומע גם ב... אתה שומע ככה באוטו, אתה אומר, וואי, איזה קול סקסי יש לשדרנים. אולי גם אני יש לי קול סקסי כזה שאני... גם איך שנכנסת לפה, נהייתי רגוע, יש משהו כאילו נורא מרגיע ברדיו. כן, גם פה נורא יפה פה. טוב, אז נעוף על עצמנו עכשיו איזה שעה. אתה זוכר מתי? הכרנו פעם ראשונה. כן, אם יש גן עדן". "אם יש גן עדן". לפני כמה זמן זה היה. יואו, חמש, ארבע שנים, חמש שנים, משהו כזה. אין שב-2011. כן. היה מחזה טוב. כאילו, הצגה טובה. הייתה הצגה טובה. למרות שאחרי... אני פרשתי באיזשהו שלב. כן? אה, נכון, נכון, הוחלפו שם כמה שחקנים. הם אותך החליפו. נכון, נכון, יואו, איך שכחתי מזה. טוב, נתחיל? תגיד, מה מה איתך בזמן האחרון, עוד לפני שאתה... מה? אתה בארץ עכשיו? אני בברלין. כאילו, אני קופץ לבקר מדי פעם. אתה יודע, לבקר את החברה, לבקר את המשפחה, קצת אודישנים פה ושם, בכל זאת, אני אוהב את המקום. זה, זה מגניב שאתה קופץ לישראל בשביל לעשות אודישנים. כן, אתה קופץ לחו"ל לעשות אודישנים. הרבה זמן <laughs> לא עשיתי את זה, אבל זה, זה נחמד. כן. טוב, אז כן, אז נתחיל, ונשאל אותך את כל השאלות שמעניין אותי לשאול אותך תוך כדי. <laughs> טוב, אז נפתח עם שאלון קבוע, גרסה שלנו למשחק ארץ עיר. אז אני אתחיל לשאול אותך, נתחיל בארץ. אם כבר דיברנו על הארץ וכו', כן. אז מה, מה משאיר אותך בארץ? אז זהו, אז אני, אני חושב ששני דברים. מאשרים אותי בארץ. אחד, ואני לא יודע מה, מה קודם למה, אחד זה הפחד, הפחד שאני לא אצליח בחו"ל. כן. זאת אומרת, פה כבר יש איזושהי עבודה, כבר יש לי שם, אין כל כך הרבה עבודה, אבל עדיין יש כן. יותר ממה שיש שם. אז נראה לי שהפחד זה שאני לא אצליח. כן. והנוחות, הנוחות הזאת של כאן, אתה יודע, יש איזו נוחות כזאת בלתי נסבלת, שמצד אחד נמאס <laughs> <אתה> לא... <laughs> לך. כן. אוקיי, הצגות וזה, ואוקיי, עובדים, סבבה, yeah. כאילו מגשימים את החלום, מצד שני זה לא מספיק. ומצד שלישי, זה, זה מה יש. Yeah. ויש גם את הפן המוסרי, של למה <laughs> אני נשאר כאן, <laughs> שאני לא יודע אם זה תירוץ או אמת, אבל כאילו, אתה יודע, זאת מדינה טורפת. כן. Okay. והיא רצה הגורל שנולדנו כאן, ולא במוקשו מקום אחר, ויכולנו ביד הגורל להיוולד במקום אחר. אז אני שואל את עצמי הרבה פעמים, אולי, אתה יודע, יש משהו, יש משמעות בעשייה כאן בישראל, אתה יכול לעשות, אתה יכול לשנות. Okay. משהו דרך העבודה, מבחינה מוסרית, אני מרגיש שזה מה שמשאיר אותי כאן. כן. Okay. לפחות כל פעם שאני אומר לעצמי, אני רוצה לטוס, אז אני אומר לעצמי, לא, אבל אני חייב להישאר לעשות. כן. Okay. <עד> <עד> אבל <עד> אתה צודק, שתדע לך שאני גר עכשיו בברלין, <עד> זה לא, אני כבר שנתיים וחצי, ובאמת לא, לא קל למצוא עבודה. ולהתרגל לשפה חדשה, אם כבר זה היה אנגלית, זה היה מילא, אתה יודע. גם שמעתי את האנגל כל הכבוד, זה נשמע נורא קינטי. אבל, כן. אתה שעבדתי על זה. כן. עבדתי על זה עם דיאלקט קוד כן, אבל זה אנגלית, זה כאילו שפה שאנחנו מכירים. ואתה יודע, אני שם בגרמניה, ושפה, בגלל שגם גדלתי בתי ספיר יהודים, אז גרמניה, גם באוזניים שלי, עדיין זה ישר רייך השלישי, מלחמת העולם הנאצי, וזה כאילו, לא יודע אם בא לי על השפה הזאת. ברגע שהילד שלי התחיל לדבר גרמנית, זה נשמע לי, וואלה, זה יפה. אני גם. בגלל שזה הוא. נפתחתי לשפה הזאת פ כשיצאתי עם איזה גרמניה, כן. והיא הייתה מדברת עליה במתיקות בגרמנית, ואמרתי, וואו, אני לא מאמין, חשבתי שזה תמיד צעקות, היי! כן, כן, כן. ואז היא אמרה לי, דרך אגב, מילה בגרמנית שאני חושב שהכי חמודה, אייכנחן. אייכנחן, אתה מכיר את זה? אין לי מושג. זה סנאי. אה, אוקיי. איזה מילה חמודה? אני, מילה ראשונה חמודה שגיליתי זה היה נשן, שזה לנשנש. נשן. אז מפה זה בא. כנראה, אולי זה מיידיש, לא יודע. כן, בטוח מה, לא סתם. בוא נעשה איזה נשן. נשן קטן. אז אני רואה, כאילו, אתה יודע, אני לא... אז אני רק רציתי לשאול אותך מה שאיר אותך בארץ. מה אתה יכול להעיף אותך בארץ? האמת שאני עדיין מרגיש, למרות שאני גר בברלין, שעדיין חלק גדול ממני עדיין פה ועדיין רוצה לחזור לפה מתישהו. אבל הרבה פעמים שואלים אותי, חושבים שזה עניין פוליטי, שזה גם תרם, אבל זה בעיקר עניין כלכלי, אני חושב שהרגשתי שאני, אתה יודע, עובד קשה, קשה, קשה. ו... ועדיין לא מצליח, uh, אני גם בן אדם שההורים שלו אף פעם לא עזרו לו, ו... ועדיין לא מצליח לחסוך כסף בצד, עדיין תמיד במינוס. ואני רוצה לחיות בתל אביב, כי פה עבודה, <אז> ו... זה האמת שהסיבה הראשונה למה אני גם עדיין לא חוזר, כאילו, אני מרגיש עד שלפחות שה... המצב הכלכלי לא ישתפר. והמחשבה ל... לטוס למקום אחר? זה משהו שהוא חדש אצלך, או שזה התבשל לא, אצלך? לא, זה, זה היה מין חלום. רציתי פשוט, כניסיון לכל דבר, ניסיון, נגיד, לא יודע מה, כאומן, לנסות דברים חדשים, אז גם הייתה לי מין תחושה של בא לי לנסות מקום חדש. הייתי מעדיף קוסטה ריקה או איזה... כן, <laughs> מקום כזה <laughs> עם ים ויער וחיות. שמעתי אבל... שיש שם תיאטרון, אבל אני לא יודע כמה... <laughs> הוא... <laughs> <laughs> לא <laughs> חושב. <laughs> שמעתי. <laughs> אולי, כן, אולי לחוף תיאטרון כזה, כן. עדיין יש לי את הפנטזיה, אבל... אבל יש לי עוד שאלה רגע לגבי ארץ. כי עכשיו, כמה זמן אתה כבר בברלין? שנתיים? שנתיים וחצי. שנתיים וחצי. אז עד השנתיים וחצי, מה השאיר אותך בארץ? זאת אומרת, למה לא עשית את זה לפני חמש שנים לצורך העניין? מה שאמרת, אני חושב שהזדמנויות. לא הייתי טס לחו"ל אם נגיד בזמנו גרושתי קיבלה עבודה פשוט בברלין. מאוד אהבו את ההצגות שלה ואת הכתיבה שלה, וקיבלה הזדמנות להיות במאית בית באחד התיאטרונים הגדולים בברלין. אז אמרנו, יאללה, הזדמנות לנסוע. אני נשארתי בקשר בארץ, גם ג'וני ואבירי הגליל עשיתי עוד כשהייתי בברלין, וגם את, את, את הסריטה עשיתי שמזכירו. כן, זה מזכילו, לא מגביל אותך. כן, אז ראיתי מבחינת טלוויזיה, קולנוע, אז אני עדיין יכול להישאר בקשר, וזה היה חשוב לי. אז ראיתי שאני יכול, זה גם לא רחוק, זה ארבע שעות, וזה... אפשר להגיע באותו יום, לצלם באותו יום <laughs> <laughs> ולחזור יום למחנה. כן, <laughs> כן, האמת <laughs> שזה לא ביג <laughs> דיל. זה, לא, זה לא קשה, זה לא ניו יורק או N.A <laughs> או... אוקיי, זה... okay. <laughs> אז עיר, אנחנו יודעים באיזה <laughs> עיר. עיר אתה גר, כן. באיזה עיר בח אני חושב שלונדון, אני יודע שהרבה אוהבים את לונדון, כי בקטע תרבותי, אבל אני הייתי שם כמה פעמים, נורא קשה להתנייד שם ממקום למקום, וגם הבנתי מאנשים שגרו בלונדון, שעברו, אומנים, שעיר מאוד יקרה, כאילו העשירים השתלצו שם על העיר לגמרי, וזה קצת, זה ישר תמיד מגעיל אותי, זה קצת לא מזכיר לי את תל אביב, אבל זה מה שמפחד שיצא מתל אביב, זאת אומרת ש... עיר לעשירים בלבד. עיר לעשירים בלבד, שאתה לא יכול לממן את עצמך כמה שתעבוד, זה לא יעזור, וכאילו לא... וזה חבל, כי לונדון היא באמת... אה, היא עיר אה, עיר אומנים, כאילו. ו... אבל אין שם, אמרת שקשה להתנהג שם, אין שם איזה מטרו מטורף? יש שם, אבל אה, אתה צריך ללכת שעות, גם עד שאתה יורד למטרו, זה לרדת כאילו, אתה יורד לתחתית האדמה שעות, <laughs> אתה כבר היה עדיף שתלך ברגל. היא גם עיר ענקית. אני יכול להשוות אותה לברלין עכשיו, אז זה... אבל זה... יכול להיות שזה סתם פינוק. זה בעיקר בגלל שהיא כן, עיר שנכנעה... אני הייתי שם פעם אחת ולא הרגשתי בבית. לא, כן. וגם הרגשתי נורא עני. כן. כל המחירים, כאילו, היו נורא מוגזמים. מטורף, כן. לא עיר לישראלים, ישראלים מרגישים שם עניים. איפה אתה לא היית גר? אני לא הייתי גר בקאבול. אוקיי. ראיתי לא מזמן איזה תוכנית, סרט בערוץ 8. על נשים בקאבול, כן. והדרך שבה מתייחסים אליהם, וזה זה מטורף, כאילו, אם הן לא, אם הן יוצאות מהבית בלי רשות, יום. אז הן הולכות לכלא, לא, ברמות כאלה. נורא. אז נראה לי שזו עיר שאני לא לא, לא לא הייתי מסתדר שם. כן. איך יהיה נשים בקום. באופן כללי, נראה לי, כל, כל מדינה <laughs> ערבית שבה, שיודעים שאני יהודי, לא הייתי גר שם. כן. מהפחד לשחיטה, אבל נראה לי כן. נראה לי שכאבול זה אחת הערים הקשות. כן. טוב, שאלה הבאה. כן. חי. יואו, מה האקט הכי חייתי שעשית? אני לא יודע לענות על השאלה הזאת. אני מודה. זה ייתן לך צ'אנס לחשוב בזמן שאני אענה. כן. לפני זה כמה ימים היה יום חם. והלכתי לים עם חבר, זה היה יום שישי בבוקר, הוא התקשר אליי בחמישי, הוא אמר לי, בוא נלך לים. ואמרתי לו, סבבה, אבל בוא נלך מוקדם. כי, אתה יודע, יום שישי, ויש יום חם, וכל עם ישראל באים לים. אמרתי לו, בוא נלך, על הבוקר נגיע. באמת, הגענו בתשע בבוקר לים. התיישבנו באיזה פינה בחוף פלמחים ליד הצוק, וזהו, ישבנו שעמד איזה אחת, ובאחת כבר התחיל להתמלא ונהיה מפוצץ לגמרי. ו... אבל האזור שלנו נשאר כמו איזה מין... מין שדה כוח מגנטי כזה, לא, לא התקרבו לטריטוריה שלנו, כן. אוקיי? ובאחת, ובא כבר נהיה ממש מבוצע סביב, איזה שלושה טינג'רס כאלה. אתה יודע, כאלה ילדים עם תספורת של רונלדו כזה, כן. צעקנים עם, עם רמקול גדול, והם באו להתיישב, ראיתי שמתלבטים, ומתלבטים לשבת בדיוק מולי ובין הים. אז לא ידעתי מה לעשות, וגם לא רציתי שיראו אותי, שלא יתחילו, זה תן חתימה, תן תמונה, שזה לא יעשה את ההפך. קמתי, הסתובבתי להם עם הגב, והי ושתנתי ממש קרוב כאילו לאזור, ובמודעות מוחלטת שאני מסמן טריטוריה. והסתובבתי, סיימתי להשתין והם הלכו. זה ללא ספק, הדבר הכי חייתי שעשיתי, סימנתי טריטוריה בים. יפה. אני מסמן טריטוריה. סימון טריטוריה, כאילו מה, ככה אנחנו חיות, מה זה כבר לגמרי? לגמרי, לגמרי. הבנתי שככה מתאהבים גם, מתוך ריח. שזה כאילו חייתי, שאני לא יודע אם אני מאמין בזה עד היום, אבל זה נשמע לי מאוד... כן. אפילו שזה חייתי, נשמע לי רומנטי. שזה עניין של כימיה, של כימיה של ריחות. בטח. אין לי מושג. זה יצרי, זה סקס. כן, אבל אם זה מתוך זה אתה מתאהב, אני לא יודע. אין לי מושג. אני זוכר, ה... הדבר היחיד שעולה לי בראש, דווקא מתוך הסיפור שלך, שנזכרתי, שהיינו באיזה חופשה בגרמניה, באיזה עיר... עיירת נופש כזאת, אבל בעיקר למבוגרים, לא יודע למה, איך הגענו לשם בכלל? <laughs> הגענו עם חבורה, ובלילה השתכרנו והיינו ליד אגם. Uh, התפשטנו ונכנסנו לשחות באגם קר, קור אימים, אבל היינו שיכורים ופשוט הרגשנו שזה מין קטע כזה של יאללה. לא היה שם שום דבר מיני, פשוט נכנסנו לזה, והתחלנו וכשיצאנו... כזאת, כן. ויצאנו ואמרנו, רגע, אנחנו לא, אנחנו עוד לא מתחממים, בואו בוא, בוא נשחק uh, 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 חיות. וזה חבר מופרע שתמיד יש לו רעיונות מופרעים. ופשוט התחלנו לשחק כל אחד את החיה שלו. בשביל להתחמם. בשביל להתחמם. כאילו היינו עומדים ואחד עושה חיה מאחור והיינו צריכים לנחש איזה חיה זאת. וזהו, זה משחק טיפשי נורא, ממש טיפשי, זה היה בשביל לצחוקים. תעשה את החיה, אני אנסה לנחש. לא, לא. אם לא תביני איזה כמה כוסיות וויסקי פה זה לא יעבוד. אפשר כוסיות וויסקי פה? אין תקציב נראה. אין תקציב, זהו. טוב, צומח. נו, לאן היית רוצה לצמוח? יואו. אוקיי. מה, תענה. אני אענה? אני צריך לחשוב. אני מנצל אותך, בגלל זה נראה שאתה שואל את עצמך. אתה יודע, אני מחכה שתתן תשובה. זה לא מסתכל עליך, אני כאילו שואל, חושב. לאן היית רוצה לצמוח? לאן הייתי רוצה לצמוח? אני הייתי נורא רוצה להתקדם לבימוי ולכל... כן, ליצירה. בימוי, הפקה, כתיבה. כן. כל הכיוונים האלה, נראה לי שבעתיד זה מה ש... אני נורא אוהב גם להכווין, אתה יודע, או לעבוד עם שחקנים, מי שצריך איזה עזרה במונולוג, מי שצריך כן. עזרה לאודישן. אז אני לא עושה את זה מקצועית, אבל אני נורא נהנה מזה. טוב, זה. אני מאוד מזדהה איתך, אני מאוד מזדהה איתך. זה גם הרבה יותר כיף לביים ולהתעסק באיזשהו חומר שאתה לא צריך להיות שקוע בו רגשית. כן. שאתה יכול להסתכל מהצד ולהכווין, ואתה פתאום יודע את כל התשובות, נכון? אתה משוחרר מביצוע. כן. אין לך את חרדת הביצוע, אתה רואה את כל הסיפור מסביב, את כל התמונה, אז... וגם כשאני עובד, אני תמיד מסתכל על כל ה... לא רק על הדמות שלי, אני מסתכל על כל העניין, אז... כן. נראה לי שזה משהו שיקרה בעתיד. טוב, אני פנוי בינתיים, אז אם תביישו... משהו, אשמח מאוד. שבוע הבא שלך בישראל, אני אאזן לך לאודישן. לסרט קצר לאינטרנט שאני עושה. אין בעיה, אבל אין תקציב, יוסוף. אין בעיה, אם אתה מביים, אני... בא. טוב, מה איתך? יש איזה משהו שהיית... כאילו, אתה עונה, ואני אומר, אה, גם אני, גם אני. כן. אבל אני אנסה להיות יותר, כאילו, אחר. תראה, ירדתי עם הכיסא למטה. לא יודע, אתה רוצה לשדר? אין פה קהל, אי אפשר לראות מה קרה לי. אני הייתי רוצה לצמור, האמת שחשבתי בכיוון... זה נשמע פלצני. אני אגיד רוחני, אבל כשאני מתקבר, מתכוון רוחני זה לאו דווקא מדיטציות והתבודדויות, אלא יותר yeah. euh, מאוד מעניין אותי המקומות המסתוריים בעולם הזה. זאת אומרת, לא יודע אם זה קשור במקומות רוחניים, כמו שאומרים, אלוהים ואמונה ודברים כאלה, אלא מקומות אפילו מדעיים, רוחניים. כאילו, כמו... ממה אנחנו מורכבים? קוואנטום פיזיקס. כן, קוואנטום פיזיקס, אתה יודע, סוג של החיות מתקשרות בכל מיני חושים שאין לנו מושג mm -hmm. בהם. אז כל המקומות האלה, הלא נודעים, הייתי מאוד רוצה איזשהו דרך לחקור אותם, מאוד מעניין אותי המקומות האלה. אז לדומם. דומם. אני אשאל אותך קודם, יאללה, נתקיף <laughs> אותך. <laughs> מה החוויה שהשאיר אותך ללא מילים? טוב, אני אגלה איזה, לא יודע, לא יודע אם זה סוד, אני לא יודע, כאילו, אני חושב שבארץ פחות חוקי לדבר על זה, אבל בגלל שעשיתי את זה בחול, אז אני מרשה לעצמי <laughs> <laughs> לדבר על זה. עשיתי, הייתי בקוסטה ריקה לפני שנתיים, ועשיתי טקס שאני חושב שהיום הוא כבר יותר ידוע, שקוראים לו איוואסקה. Mm -hmm. כן, שלושה מנים בפרו. כן. וזה טקס uh, שהכנתי את עצמי, האמת, נפשית מאוד, הרבה הרבה זמן. קראתי על זה הרבה, ועשיתי מדיטציות, ואכלתי בריא, ו... והיה שם טקס ששמן דווקא שהוא <coughs> ישראלי, ויסמאי, קוראים לו, שהוא מדהים. בן אדם רגיל, אבל בטקס עצמו הוא פשוט, זה כישרון, זה... אני לא אדבר הרבה על, על הטקס, כי זה שעות של uh, שיחה. אבל... אבל נדבר על הסאטלה. כן, זהו, שזה מין טקס של שהוא אלפי שנים, שיש לו רקע, שקראתי מלא לפני שעשיתי, ושלוקח אותך למקומות פשוט, שאי אפשר לדעת עד שלא עושים אותו, והוא... והרבה מקשרים אותו, אה, למסיבות טבע, לסאטלות, לזה, וזה לא ככה. זה לא איזה טקס שאתה אומר, וואלה, אני נכנס ואני נהנה ויאללה, בוא צחוקים, אלא זה ממש משהו שהוא מכניס אותך לנפש שלך, למעמקים הכי חשוכים גם. זו התמודדות מאוד uh, חזקה ולפעמים קשה אפילו עם עצמך. אז, אני כמו... הבנתי שמדריכים אותך לאורך הדרך, כאילו, לאורך, כן. ה... לאורך החוויה, יש לך מין הדרכה. כן, יש את השמן עצמו שהוא מדריך אותך, והוא, והוא איתך כל הדרך, וגם עוזרים. זה מאוד מבוקר, מאוד שומר עליך, זה, זה, זה טקס שהוא כבר אלפי שנים ואתה ואת, מרגיש במקום בטוח. Uh, אני לא אדבר עליו הרבה, אבל זה, זה טקס באמת שקמתי למחרת, uh, הסתכלתי uh, על, the, על הטבע מסביב המדהים, והיו פתאום איזה מין ארבעה תוקנים על העץ, ואמרתי, איזה יופי של חיים, ויש שם חיבור מאוד חזק לטבע, וזה באמת השאיר אותי ללא מילים. גם, גם עכשיו לדבר על זה, אני לא, לא ממש יכול, כי זה, זה משהו שהוא... חוויה מאוד אישית, אבל גם מחוברת מאוד לסביבה ול... זה נשמע מדהים, yeah. גם uh, ראיתי וקראתי על זה הרבה פעמים, אני באמת לנסות את זה. אבל אני, ש... <laughs> אם כבר דיברתי על זה, אז אני, כאזהרה אני אומר, זה משהו שחייבים לעשות uh, במקום מבוקר ועם טקס, וזה לא איזה משהו ש... לא, בארץ לא... זה לא חוקי, I... לא לעשות את זה בארץ. <laughs> <ב> <laughs> <laughs> כן, <laughs> גם yeah. לא מזמן... Uh, טוב, <laughs> לא משנה. לא, עצרו איזה מישהו שניסה, עצרו איזה כמה שמנים בארץ. כן, כן. כן. לא לוקחים את זה כחוויה דתית עדיין פה בארץ. לא. אז מה, מה שלך? זהו, אני חשבתי על זה. אני... חשבתי גם לי יש איזושהי חוויה טובה. אני חושב שהפעם הראשונה שתפסתי גל, התחלתי לגלוש בגיל מאוחר, אני יודע, לפני, ב-2012 התחלתי לגלוש. ולקח לי איזה שנה עד שתפסתי גל. יום. בפעם הראשונה שירדתי את הגל, זה היה קודם כל עושר היסטרי ותחושה בגוף שאי אפשר להסביר, וכל כך הייתי מבסוט, שפשוט היה לי מין כזה, היו חברים על החוף וראו אותי, ועשיתי מין כזה, נופפתי עם הידיים, <laughs> אבל לא <laughs> אמרתי מילה, כי זה היה כאילו, לא האמנתי לא שהצלחתי לעשות, להס... תמיד זה היה נראה לי משהו בלתי אפשרי, שאני בחיים לא אהיה גולש. כן. Okay. הכי גולש, והוא גולש מגיל אפס, ואני תמיד הייתי כזה... לא, לא, לא אתלטי, לא זה. ובקיצור, החוויה האדירה הזאת של להתחבר עם הגל, כן. Okay. I was speechless. האמת שהיה ניסיון גם בקוסטה ריקה, קצת למדתי גלישה, לא המשכתי עם זה, אבל הבנתי את האושר, אפילו בלחכות לגל הנכון. כן. זה, זה, זה כמו מדיטציה, שם. זה אדיר. זה, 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 זה באמת, זה, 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 זה מדיטציה. זה, זה, זה מדהים. זה מדיטציה, וזה גם ספורט, וגם שאתה חותר, ויש את הרגע הזה שאתה הצלחת לעבור את כל הגלים הלבנים, את כל השבירות הלבנות, כן. ואתה עומד שם, ואתה מחכה לגל, ואתה יושב עם הפרצוף לכיוון האופק, אתה יושב על הגלשן, ואתה מחכה. זהו. <laughs> אתה עוד מחכה, <laughs> אתה <laughs> מסתכל, <laughs> <laughs> וזהו, זה מרגיע אותך, אתה נכנס לתוך המים, אתה מקבל את הווייב של המים, זה מדהים. <laughs> יואו, עשית לי חשק. פעם הבאה שאתה בקוסטה ריקה נעשה טקס שרמנים ונחם לוס. בדיוק. יאללה, יש את הדייט. טוב, ילדים. באיזה ילד אחי קינאת, או איזה ילדה אתה היית מואב? יאללה, את שניהם, בוא ניקח. באיזה ילדה אחי קינאת ובאיזה ילד אחי היית מואב? בדיוק. היה בחור, היה ילד, בחור. היה ילד בבניין שלי, שקראו לו שלומי ואטורי. והוא... איך אנחנו זוכרים את השמות האלה? כן, אתה יודע, אתה לא מדויקים ככה על הפה. אתה לא יכול לשכוח, <laughs> הוא <laughs> היה... בוא הכי קינאתי, הוא היה רזה, טוב בכדורגל, <laughs> הוא היה כזה מלך, מלך הכיתה, כן. <laughs> והוא לא היה בחור רע, הוא דווקא לא היה מאלה שהתנכלו אליי, או משהו כזה, אבל <laughs> הוא היה נורא חריף, והוא היה חד לשון. זוכר שהיה אומר לי, כאילו, נגיד, אומר לי איזה כמה דברים, היינו באיזה דיבייט מול כל הכיתה, והייתי אומר איזה משהו, ואז הוא מביא לי קונטרה, וכל הכיתה הייתה צוחקת, והייתי נעלם דום. כן. אולי באמת זאת החוויה, ששירות די לא מילים. <laughs> ואז הייתי חוזר הביתה והייתי מספר לאמא שלי, ואז אמא שלי הייתה אומרת לי, אה, ah, אז תגיד לו כך וכך. ואז הייתי מגיע יום אחרי זה, והייתי אומר לו את זה, ואז הוא אומר לי, משפט חדש. כי הוא, היה לו את היכולת לאלתר. ולי, לא הייתה אז. <laughs> אז בשלום וואטור. דרך אגב, פגשתי אותו לא מזמן, הוא אחלה גבר, הוא נחמד, הוא מפרגן לי מאוד. יש פרק בסיינפלד כזה, שג'ורג' יושב באיזה פגישה, ומישהו עונה לו, או מישהו אומר לו משהו, ואז הוא חוזר הביתה, הוא אומר, אה, ככה הייתי צריך לענות לו. נכון, נכון, נכון. ואז הוא מארגן פגישה רק בשביל לענות לו. כן, הוא טס, הוא טס על מטוס. כן, רק בשביל... הוא טס כאילו למקום אחר בארצות הברית, רק בשביל להחזיר לו את זה. כן, כן. ואז הוא אומר לו משהו חדש. בדיוק. ובמ את זה אני רוצה לשמוע את השם שלה. כן, מה השם שלה? יו, אתה לא זוכר? לא, אני לא זוכר את השם שלה. אולי זה טוב. לי. לי. לי, קראו לה לי. הייתה ילדה בלונדינית מהממת, היה לה פרצוף כזה אסייתי. והיה לה גם תספורת של, אתה יודע, של אומה טורמן בספרות זולה. וזה היה בכיתה ו'. היה לה כזה פוני. כן. ופרצוף אסייתי, בלונדינית. יואו. והיא הייתה ילדה מהממת. אבל היא לא ספרה אותי, לא ראתה אותי, באמת, אני הייתי יצור. כן. מה איתך? אני קינאתי בילד שקוראים לו רועי רונקין, שהוא... לא, שמע, הוא בחור מדהים, באמת. הוא היה חבר שלי, זאת אומרת, אבל נורא קינאתי בו. הוא היה הילד הכי חכם בכיתה, הוא כאילו היה גם חנון וגם ספורטאי. כאילו, שילוב של הכל. בטח. עשה הכל, הכל. והוא אף, הוא גם היה צנוע, זאת אומרת, אי אפשר, אי אפשר יותר מזה. זה סוג של שלמה וואטורי. כן. <laughs> כאילו, אתה רוצה לשנוא אותו, תהיה רע, כאילו, אתה מצפה שהוא יהיה גם רע, או שיהיה שחצן, או... לא כלום, פשוט ילד מושלם. גם רציתי שההורים שלו יהיו ההורים שלי. ו... וגם, הכי נורא, זה מחבר אותי לילדה שאהבתי, שהייתה ילדה שקוראה לה קרן שפריר, שהתאהבתי בה, אני זוכר את הרגע שהתאהבתי בה, היא ישבה לידי בכיתה ד' אחרי שיעור ספורט, עם קצר, מכנסי ספורט קצרים, והסתכלתי לה על היריחיים, ונמשכתי אליה, בכיתה ד'. אני זוכר שהתאהבתי בה מהיריחיים, לא יאומן. והייתי מואב עד כיתה י', ואני זוכר שנים עברו שנים, ואז ראיתי אותה בפייסבוק, ודיברנו... ואז גיליתי שהיא לסבית והיא נשואה לבחורה, והיא גילתה את זה מאוחר. וכן, זה היה... ואז סיפרתי לה שהייתי מו בה, והיא צחקה, ואימא שלה הזכירה לה שהייתי מו אהבה והיא לא ידעה את זה. אפילו אימא שלה ידעה והיא לא ידעה. טוב, אז גילית שלא... לא הפסדת כלום. לא הפסדת. הכל בסדר. הכל בסדר. תגיד, סתם מעניין אותי. אתה אומר, זה היה בכיתה ד'. כן. מה, יחס, מה היה היחס שלה אליך בתור ילד? אתה היית הילד הערבי היחידי בכיתה, כן. זה היה בבית ספר יהודי? כן. יהודי ee, רגיל, כאילו. לא, דווקא בחבר'ה האלה לא, לא היה שום יחס למקום הזה. היו שני, שני ילדים אחרים, שנקראים אבי ביטון ואבי בטיטו. <laughs> <laughs> שמשון ויובב. לגמרי, לגמרי שמשון ויובב, <laughs> שהם התנכלו לי. אבל שם גם הוכחתי את עצמי, כי היינו הולכים מכות. ואני הייתי מחזיר, אבל לא הייתי מחזיר ממש, כאילו היום כשאני חושב על זה לא הייתי מחזיר, הייתי פשוט מחזיק אותם uh -huh. באחזקות כאלו שהם לא יכולים לזוז, וזה השפיל אותם. זאת אומרת, כן. תמיד כאילו, כאילו הייתי מעצבן אותם, אז היו תמיד מקללים ערבי מסריח, ואז היו מכות, וכל הילדים מסביב, כן, כמו בסרטים, מכות, מכות, כן. זה מהגן, אבל אחרי זה, אחרי, כבר בחטיבה ובתיכון זה כבר עבר, זה כבר לא היה, לא היה ממקום של שנאה ודעות קדומות, אלא ממקום של וואלה, אתה ערבי, אוקיי. וזהו, כאילו, אין, אין שם איזה... כי מה, משהו. כי אתה לא נראה, כי אתה לא נשמע, כי מה? לא, כי זה... כי זה מוזר, כנראה, זה. זה, זה, זה כמו שמזכיר לי, האמת שחבר <laughs> שלי, יניב ביטון, ששיחקתי איתו בהצגה, ו... ואז יום אחד הבנו שהוא גיי. אז אמרנו, אתה גיי? <laughs> וכזה, אוקיי. ולאט לאט זה נכנס לראש, ואתה אומר, וכאילו זה מוזר, ואז אתה אומר לעצמך, אבל למה זה מוזר? אתה אומר, אוקיי. וזהו, וזה זה הופך להיות דבר טבעי. אבל יש את הרגע הזה, או כמה רגעים, או כמה ימים, שממש ביקשו ממני תעודת זהות בתיכון, אני זוכר. לא, אנחנו לא מאמינים שאתה רואה. אתה יודע שגם לי היה את זה, ועכשיו אני נזכר בפעם הראשונה שהכרנו. אני לא ידעתי עליך לפני זה, זו הייתה הפעם כן. הראשונה שהכרנו. והתחלנו לעשות חזרות, ואתה שיחקת את uh, מפקד הפלוגה. כן. מי שלא מכיר, אני אספר קצת שעשינו הצגה שקוראים להם יש גן עדן, על פי הספר של רון לשם, מה שהיה אחרי זה אבו פור, כן. ואני שחקתי את מפקד המחלקה, והיו שם הרבה התנגשויות. ואני חושב שרק איזה חודש אחרי החזרות, אני הבנתי שאתה ערבי. אני לא ידעתי את זה. אה, באמת? אני לא ידעתי את זה, אני הייתי בטוח שקוראים לך יוסף. יוסף, והיוסוף זה היה כאילו כ... כשם חיבה, כזה היה <laughs> לו ביוסוף <laughs> בוהן. <אינה>. אתה <laughs> יודע, כאילו לא היה מבטא ולא... רגע, אבל אני זוכר שהיה לנו שיחה לפני זה, שאמרתי לי שראית את הבועה ואהבת. זה היה אחרי זה או לפני זה? או שראית וחשבת שאני? זה היה אחרי זה, זה היה אחרי זה. אני... זה אחרי זה, אני זוכר בוודאות שאני גם זוכר שאמרתי לאביב אלוש. אמרתי לו, מה זה אמר, מה הוא אמר? הוא נקרא אליי ונצחוק. איזה סרט אתה חי, הוא אמר. מעולה. טוב, יש לנו פה... יש לנו עוד עם ממשיכים. יש לנו ממשיכים, מקצוע. מה ההורים שלך רצו שתהיה? אני, ההורים שלי תמיד היו די אה, ליברליים, הם אף פעם לא אמרו לי או כיוונו אותי לאיזשהו... מה שאתה רוצה. כן. כן, תמיד זה היה נורא ברור שזה יהיה פחות או יותר באזור של, של אה, משחק. למרות אה. שכשהייתי בתיכון, אז למדתי קולנוע וטלוויזיה, וכתבתי וביימתי, ומפה גם הרצון ליצור, ו... כן. ואני יודע שאני עוד אגיע לזה. אז אבא שלי נורא, באותה בת... תקופה רצה שאני... כאילו לא רצה, אבל דובר על זה שאני אלך לסם שפיגל אחרי הצבא, ללמוד קולנוע. כן. ואתה יודע, הג'וק של המשחק, הייתי חייב ללכת ללמוד משחק, לא? אז באיזשהו שלב זה היה ברור שאני הולך לעשות את זה. כן. אז הם זרמו איתי על זה. מה איתך? כיף. אני חושב שבאיזשהו שלב... חשבתי הדוקטור. מה? לא, אני לא, אני הייתי גרוע בלימודים, זאת אומרת, רציתי לגמור בגרות, כאילו, גמרתי במינימום. של לעבור את הבגרות וזהו, ו... וזה, ואימא שלי ראתה שאני ילד עצלן. <laughs> אז היא אמרה, יאללה, תמשיך, תירש את המקום של אבא שלך, אבא שלי היה לו מפעל אה, גרנית למטבחים. וואלה. מכניס יפה וזה, <laughs> ועבדתי אצלו גם בשביל לחסוך כסף ללימודים, אז היא אמרה, אז יאללה, תמשיך את העסק, כמו שהוא עשה. למרות <laughs> שהיא האמינה בי, היא רצתה וואה, שאני אומן. הוא היה מוכר את הגרנית פרצלן או שהיה מייצר? <laughs> <laughs> הוא מייצר, זאת אומרת, מביא לוחות, מייצר אותם, ממש עבדתי, הי הייתי... <laughs> כן, קלאסי. קלאסי. והייתי טוב בזה גם. אבל כאילו באיזשהו שלב הפסיקה להאמין בי, כי ראתה שאני עצלן, אבל אני לא ויתרתי. הלכתי לאוניברסיטה, אני חושב שהם לא היו בטוחים שייצא ממני משהו, וברגע שהתחלתי להצליח, אז הם היו מאוד גאים. טוב, מקצוע. מקצוע. דיברנו עליו. דיברנו על מקצוע, סגרנו את הפתרון. אנחנו במאכלים, אוכל. איזה פטישים יש לך לגבי אוכל, יקירי. אז זהו, טוב. אני טבעוני. אוקיי, okay, זה חדש. כן, זה מ... אני צמחוני מיוני, <laughs> ואני טבעוני מ... אני לא זוכר, אני חושב שבאזור ספטמבר, אוקטובר. וואלה. <laughs> <laughs> כן, משהו כזה. אז איזה, איזה פטיש יש לי, יש לי פטיש לא לאכול שום דבר מן החי. <laughs> <laughs> ו... אבל אני אגיד לך מה, אנחנו... אני, אני, אני מאוד אוהב... מאז שאני טבעוני, את כל הדברים העגולים שאפשר להכין. אם זה חביתות חומוס, אם זה טורטיה, אתה זה יודע מה זה חביתת חומוס? לא. לא שמעת על זה? לא. זה קמא חומוס. <laughs> זה, זה, זה בטח המצאה <laughs> אשכנזית. <laughs> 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 <Okay>. <laughs> <laughs> لا, זה המצאה טבעונית אשכנזית. אוקיי. לא, זו המצאה אבל טבעונית, כי בעצם אנחנו לא יכולים לאכול חביתה. <laughs> <laughs> לא, לא, ברור. מביצים. אז, אז אתה בעצם לוקח קמא חומוס, שם קצת מים, מתאגן בצל, שם את הבלילה, okay. וזה נהיה מין פנקה כזה. כמו בלינצ'ס מחומוס. גרמת לזה להישמע טוב, <תקשיב> אני מודה. תקשיב, זה טוב, עם קצת בצל מטוגן וקצת okay. עניינים, ואתה מפלפל את העניינים זה יוצא טוב. ואז אני אוהב למרוח את זה על, על טורטיה, עם טחינה וחומוס okay. ולפפון חמוץ, ואתה עושה לך רול. אז בקיצור, אני כל הפנקקים, בלינצ'סים, בזמן האחרון אני אוכל הכל עגול. זה okay. בואינג שזה הפטיש לי. האמת שאני קצת... אבל אין על המטבח הערבי, אם הייתי טבעוני, אם הייתי ערבי, זה היה קלאסי להיות טבעוני. כן, לגמרי. יש איזו ילדה מהממת, לא מזמן הייתה איזו כתבה, שקוראים לה ג'ואל, היא גרה במשפחה ביפו, מוסלמית, והיא בת 12, סליחה, היא בת 10, והיא טבעונית. כן. ואז עשו על איזה כתבה, ורואים... את האוכל שאימא שלה מכינה לה, ואימא שלה אומרת, שמע, זה נורא מגביל אותי וזה, אבל אני משתדלת. ואתה רואה אותה חותכת לירקות, וזה, והכול ירוק ושופע, וזה, אני אומר, וואי, וואי, וואי. איזה כיף להיות טבעוני במשפחה ערבית. אפשר, אתה פשוט לא מכניס בשר. כן, גם האוכל מתובל וטעים. כן. יש המון שהוא טבעוני גם בלי קשר. עלי גפן, לא צריך בשר. טבולה. כן. יש מלא דברים טובים. האמת שהייתי רוצה להיות. זוכר שמאז שהתחלתי, עבדתי בחטופים, והתחברתי עם גיד Mm -hmm. אז הוא חבר שלי בפייסבוק, הוא כל הזמן מפרסם דברים... הוא uh, גם טבעוני? כן. כאילו נגד, uh, אתה יודע, כאילו את הקטע בשר זה רצח וכל הדברים האלה, הוא מפרסם מלא. נכון. הוא ממש מאוד, uh, מאוד דתי בקטע הזה, וזה משפיע עליי. אני רואה את הדברים האלה ואני מודה שזה מאוד משפיע עליי. ואני מרגיש גם, כי, אתה יודע, אני מגיע לגיל כזה שאני צריך לאכול בריא. כן. ו... אני, אני גם, אני הייתי לאט רואה לאט. את הסרטונים האלה, שנים, והייתי ממשיך לאכול בשר. כן. וזה גם קטע, אני חושב שישראלים מאוד מאוד טובים בניתוק הרגשות שלהם. כי, אתה יודע, החיים מלמדים אותך לשרוד. כן. אתה לא, כשאתה קטן משהו כואב לך, אתה בוכה, ואז אתה רואה את זה שוב ושוב, ואתה נהיה חסין. נגיע למצב שהייתי רואה את הסרטונים ואתה אומר, אה, או, פאק, אני מתעללים בהם. הייתי okay. ממשיך לאכול את הבשר. כן. Okay. שפשוט, אבל הייתי רואה את זה תמיד. ואז אתה יודע, one day, זה פשוט פגע בי. כן. Okay. אמרתי, אוקיי, יש לי רגשות. למה להסתיר את זה שיש לי רגשות? גם אנשים אומרים, אתה יודע, פעם גם היו אוכלים בשר וזה וזה וזה, אבל חיבור למקומות האלה, זה, זה לפחות לא היה תעשייתי כמו היום. בדיוק, אומרת, האיזון עבד. זה... כן. האיזון עבד פעם היית באמת. היית גם מעריך כל חיה שהיית הור... הורג, היית... אתה יודע איזה קשה היה לך להשיג את זה, לא, לא לפני שהיית לייזם? כן. <laughs> <laughs> לך תצוד אה, אימפלה. לך נראה אותך צעד, בוא, כאילו בלי... היית גם מעריך את זה. ברור, בלי רובה. בוא, בלי רובה, לך תצעוד חיה, נראה אותך טורף גדול. כאילו, זה בלתי אפשרי אני מרים, אני מרים והאריות לא מצליחים תמיד לתפוס. הם היו מתים, אבל שיהיה להם את הבני אדם, תחשוב, אריה בא בסוף שבוע. גם הפלוצים של הפרות. סתם, זה... כן, זה גז מתן, זה לא הפלוצים, זה החרא. החרא. החרא הדחוס שלהם. אנחנו מבריקים, אני חושב. כן. בוא נמשיך על המאפל. יאללה, היא האישיות. נמשיך לאישיות. מה ההפרעת האישיות שלך? אז בוא תענה אתה, כי אתה לא דיברת על אוכל. לא, נכון, לא דיברתי על אוכל. אין לי פטישים פשוט לאוכל. מה שאני מנסה לאחרונה לא לאכול זה דווקא הפחמימות. וזה נורא קשה, אני כל כך אוהב את הריחות של... של לחם. של קרסון, של בקט, של... אוח, זה קשה לי. אני חושב שזה לא נכון לא לאכול פחממות. לא, אפשר לאכול, רק שאתה יודע, מבחינתי אני יכול כל היום לאכול את זה, זה הדבר הכי טעים שיש. עזוב אותך, אם עושים ספורט, אפשר לאכול הכול. כן, אה? כן. עד שאתה צודק. טוב, אני אמשיך לאכול. בוא נעשה פק"ל, בוא נעשה פק"ל 20 שקבע עצמכם, אני ממשיך הלאה. תכף נחזור, פרסומות. האמת שאין לי פטישים לגבי אוכל, אני לא... יש לי רק... יש לך הפרעת אישיות אולי? הפרעת אישיות. יואו, זה ADD, זה OCD, זה ADHD. לא, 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 אני, אני מתבייש לומר, אבל אני מרגיש שבריא בנפשתי מאוד. זה אפילו חרדה. לא, יש לי חרדות טיסה, אבל זה קשור ל... זה לא קשור לאפרטי. כן, אפשר, נראה לי שזה קביל. יש לי לפעמים התקפות נרקסיזם מסוימות. אבל uh, ככל אומן שפתאום uh, מקבל, ואז החברים מסביב אומרים, טוב, אל תחמיא לו יותר מדי, הוא כבר קיבל מספיק. כן. ואז גם כמובן יש נפילות, זה, אבל זה גם לא קורה לי הרבה. לא קורה לי הרבה. אני מתחבר. למזלי. אני מתחבר. כן? אני, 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 אני כאילו, מה מז... זה, אני... ההפרעה שלי בין ביני לבין עצמי, כאילו הקונפליקט הוא שאני שואף נורא לחיים שלווים, לאיזון. כן. אני... אתה יודע, קורא הרבה אושו, ו... 아, ומתרגל מדיטציה, ובעצם, אתה יודע, וגר קרוב לים, ובעצם מנסה מנסה ככה להירגע ולהעביר את החיים שלי בכמה שיותר סבבה. מצד שני, לפעמים יוצא לי הקוף. אני גם בן אדם שאתה יודע, לפעמים יוצא לי עצבים. אוקיי. כאילו, אם אני נגיד רואה אי-צדק, או באמת, אם אני רואה איזה משהו... אם אני רואה אי-צדק, אין, אין לי פילטרים, אתה yeah. יודע, לפעמים אני לא מצליח להיות פוליטיקאי. יש לי גם איזה קושי עם הפוליטיקלי קורקטנס הזה. אני שונא את זה. כן. ואנחנו נמצאים בעידן שאנחנו כאילו חייבים להיות פוליטיקלי קורקט. או הפוך. כן, שאיפה פוליטיקלי קורקט ואיפה נעליים. כן, אבל זה הרבה יותר קל לא להיות פוליטיקלי קורקט כשאתה מדבר את דעת הכלל. זאת אומרת, אם אתה אומר דברים קיצוניים שפוגעים למחנה המשותף הנמוך ביותר, אז זה לא ביג דיל. כן. אבל כשאתה אומר משהו שונה... זה כבר סרט אחר. כן, צריך... זה קשה למצוא את האיזון במקום הזה. במיוחד פה. כן. אז בוא נעזוב. בוא נתפוס לקוסטה ריקה. אתה יכול להגיד שם מה שאנחנו רוצים. מילת הקסם היום זה קוסטה ריקה. רדיו הבינתחומי, בינתחומי, 106.2 FM, הרדיו הבינתחומי, הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי, בקום ישראל, 106.2 FM, תוכנית שרשרת אפשר אחרת, מפגשים ערביים-יהודיים במגוון תחומים, והפעם עם יוסף סווייט ועוזי אבי. הרדיו הבינתחומי, תוכנית שרשרת, אני עוז זהבי יחד עם יוסוף סווייד, והגענו לפרופיל שלי. Mm -hmm. אנחנו נשאל כמה שאלות וננסה להבין אחד את השני קצת יותר טוב. כן. עוד שאני כבר מרגיש שאני... שאני... אנחנו כבר... כן, <laughs> לא, יש <כשר>, הרבה <laughs> דברים, הרבה <laughs> דברים שסיפרת, <laughs> אני באמת מאוד מזדהה. כן. אז uh, הנה, יש פה איזו שאלה, יש לך, יש פה שאלות מאוד מעניינות בשבילך. Hit me. יוסף, <laughs> מה הדבר הכי טוב <laughs> ומה הדבר הכי רע שקרה לך בעקבות המעבר לברלין? <laughs> um, הדבר הכי... Um... בוא נאכיל עם דבר הכי רע, כדי שבסוף אני אתן תקווה. הדבר הכי רע... קודם כל, החלשות הרעות, ככה בדרך כלל אתה מקבל. כן, האמת שאני לא אגיד רע, כי אני באמת מאמין גם שבכל הדברים הרעים זה מוביל אותך לדברים יותר טובים, או מחזקים אותך, זה בעיניי לא סתם קלישאה, זה באמת... Mm -hmm. אבל בוא נגיד הדברים ש... שכאבו לי זה כמובן הפרידה מגרושתי יעל רונד, שזו הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, אבל שוב, אני אומר, זו גם תקופה של התחדשות וגילוי עצמי, ותקופה mm -hmm. באמת קשה, אבל... Mm -hmm. ובתוך התקופה הזאת היא גם הרגשת הזרות, זאת אומרת, לחיות במקום שאתה לא מכיר אף אחד. כל המשפחה והקרובים שלי, זאת אומרת, בתל אביב או בחיפה, ואני בגעגועים מטורפים. והיה שם רגע אחד שאמרתי, רגע, אני חוזר <אח> uh, למקום שקשה לי לחיות בו כלכלית, גם פוליטית, אבל אני, יש לי את האנשים שאני, שאילו, את, את החממה הזאת של החברים והמשפחה, או uh, אני מנסה, באמת באמת מנסה uh, לחיות את החיים ש... ש... רציתי לחיות, חיי... לנסות לחיות במקום אחר, ולא, וראה שלא ניסיתי עד עכשיו. והיה מין רגע כזה שממש, כמו בסרטים, הזמנתי, חזרתי לברלין אחרי שביקרתי בארץ, ופתאום נטרפתי, ובאותו יום עצמו הזמנתי טיסה חזרה לארץ, <ת Moi> לקחתי מונית לטיסה, ואמצע הדרך אמרתי לו, תחזור. יואו. כן, תחזור הבא, ממש כאילו, כמו בסרטים הרגשתי, אני יוסף, איפה הגעת? החיים שלך סרט. <laughs> אבל זה באמת היה הרגע שאמרתי לו, אני... לא מוותר לעצמי, אני עוד לא באמת ניסיתי לחיות פה. אני רוצה לנסות עם כל הגעגועים, עם כל הקושי, ואני, אתה יודע, אני אפילו טופח על עצמי על השכם להגיד, וואלה, יוסף, הצלחת, עברת את זה, והיום אני ב ב מרגיש הרבה יותר, הרבה יותר חזק, נפשית. זה היה מין רגע מאוד מאוד... וזה גם הרגע, אני חושב שאני יכול להגיד גם, טוב, אם כבר. כן, זה היה... אותו רגע, בוא נגיד. אני מבין את זה שהדברים הרעים והטובים הם מתחברים ביחד, כי באמת, ב... כשאתה נמצא באיזה נקודה נמוכה, כן. אתה כנראה הולך לעלות. כן. <laughs> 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 <אתה> תלוי מי עבדת, כן. כן, כן, כי תשמע, אה... אני מודה שהיה איזה רגע שאמרתי, טוב, כולם בעולם לוקחים כדורים, אולי כדאי שגם אני אתחיל לקחת כדורים, אני מה זה בדיכאון? <laughs> אבל ידעתי שאני אישית לא, אתה יודע שיש אנשים שצריכים את זה ו... כי אין לך הפרעת אישיות. שאין לך בעיות אולי יום אחד אני אצטרך, אבל הרגע שבאותו רגע זה רק ויתור, ובאמת התחלתי לעשות מדיטציות, והתחלתי להתאמן, והכרחתי את עצמי. פשוט ללכת וליצור לעצמי חברה חדשה. ממש התחלתי לעשות מפגשים אצלי בבית של פעם בחודש, של אני מזמין אנשים, כל אחד מביא איזה משהו לאכול, שמים קצת מוזיקה, רוקדים, וככה ממש יצרתי לעצמי חבר'ה חדשים, וזה עדיין, עם כל הזה, הם עדיין לא כמו החברים שיש לי בארץ. זאת אומרת, חברים של שנים. זה אי אפשר להשוות, אבל אי אפשר את הכל. מגניב. כן, כן, אז אז זה היה, זה היה זה היה רגע מאוד חזק שקרה לי. הרגע הרע והרגע הטוב. אני אשאל אותך שאלה עכשיו. אוקיי. Okay. משהו שמורא, אני זוכר שפעם שלחת לי, הראת לי תמונה שלך בתור ילד, והוא נורא הופתעתי לראות שהיית ילד שמן. כן. Okay. <laughs> אתה בטח סיפרת את זה בעבר, אבל אני לא יודע על זה מספיק. וכאילו כשאנחנו מדברים, אני אומר, אוקיי, אני הילד, כי תמיד כששואלים אותי איך זה להיות הילד הערבי בבית ספר, אמרתי, זה כמו להיות הילד השמן בקטע, זה כן. כאילו, זה לא הבדל <laughs> מאוד גדול. <laughs> ו ו ואתה יודע, אני, אני כאילו היום, כל פעם שכאילו לא רוצים אותי, או לא אוהבים אותי, או לא מקבלים אותי לעוד, שאני אומר, אה, זה בגלל שאני ערבי. ואז אני כאילו חוזר יוסף, יוסף, תירגע, לא הכל קשור לערביות שלך. ועניין אותי אם אתה, אתה גם, כאילו, זאת אומרת, פוגש את זה אולי לא בדרך הזאת, אבל אם, אם יש משהו, בטוח יש איזה משהו ש, שהחוויה הזאת להיות הילד השונה, אולי, אני לא יודע אם הילד ה... צוחקים עליו, אני לא יודע אם זה ככה, אבל כן. כאילו... <laughs> <laughs> הסתבכתי בשאלה, <laughs> לא יודע מה אני רוצה לשאול. לא, זה כאילו כל ה... הש... <laughs> השמן לוקח איתו את כל הדחוי וצוחקים כן. עליו, זה הכל ביחד. <laughs> וזה... איך, איך זה משפיע עליך היום? <laughs> זה גם מסוג הדברים ה... בוא נגיד, קודם כל זה לא מהדברים מה הכי רעים שיכולים לקרות, כי בסך הכל, אתה יודע, סלע וי, אבל <אז> אין ספק שזה לא היה נעים, אבל זה, קודם זה חישל אותי נורא. כן. זאת אומרת, זה, אני, אני זוכר שכשהייתי, אתה יודע, הייתי ילד שמן והייתי דחוי והיו צוחקים עליי והייתי זה, גם התחברתי נורא לא... איך שהיית מגן על עצמך, כן. כי אני הייתי שמן, אבל לא הייתי שמן קטן. <laughs> שמן גבוה, כי אני בחור יחסית גבוה. גם אז היית גבוה. אז אז הייתי גבוה לגילי. אבל רחב. Okay. אתה מבין, אם הייתי יותר נמוך, הייתי ממש שמן, אבל הייתי רחב, הייתי מין קונג okay. כזה. אז כשהיו צוחקים עליי, אז, ולא, היה לי טע, ולא היה לי מילים בשלף, אז הייתי תופס אותם והייתי מוריד להם אגרופים על הראש כאלה, כמו בסרט מצויר. <laughs> אז <laughs> אף אחד לא היה מתעסק איתי, ואם היו צוחקים עליי, היו <laughs> צוחקים, <עליי, laughs> צוחקים עליי מרחוק, <laughs> לא היו צוחקים עליי מקרוב. Uh, אבל בשנים <laughs> מאוחרות יותר, כשהגעתי לגיל 15, אז פתאום צמחתי. וצמחתי, וכל הפרצוף שלי קיבל צורה. Okay. אתה יודע, הכל נמתח. צמחתי עוד. ופתאום נראיתי, בוא, לא יודע איך נראיתי, אבל בוא נגיד ככה, שפתאום ראיתי שהסביבה מתייחסת אליי מאוד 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 שונה. Okay. ואני זוכר את המחשבה הבהירה הזאת, שהייתי בן 15 ואמרתי, אני לא מאמין שהם מתייחסים אליי שונה בגלל שאני נראה שונה. Okay. מה, כאילו, זהו? עכשיו החיים כאילו הסתדרו? וזה אכזב אותך או ש... זה אכזב אותי. Okay. זה אכזב אותי בטירוף, כי אני בפנים, לא, לא השתניתי. יום, אתה יודע, שבוע, שבועיים גבהתי באיזה, בדיוק באיזה כמה סנטים שמשכו את האור, הכל השתנה, בחורות, yeah. חבר'ה, גם בנים, גם בנות, אתה יודע, כולם, כאילו גם הבנים לא רצו להיות עם מישהו שמן, זה לא היה קול. Cool. כן. Okay. אז אני זוכר שכאילו נורא, זה, זה נורא היכה בי שכאילו, וואללה, אני לא מאמין ש... כל מה שעברתי עכשיו באמת היה בגלל שאני... זהו, זה נגמר הסיפור הזה, בגלל שאני עכשיו נראה שונה, אז עכשיו מתייחסים אליי אחרת, אז אני חושב שזה נורא עשה לי אה, שינוי רציני. באיך שאני מתייחס לבני אדם, okay. בהבנה שהם... שיש המון שטחיות בעולם הזה. Okay. וכמובן שעד שהגעתי לגיל 15, שזה גיל יחסית מאוחר, כבר נורא פיתחתי את כל הכישרונות שלי. כי הייתי יושב הרבה בבית הזה, היה פסנתר בבית, והייתה מצלמת וידאו. אז הייתי כותב, הייתי מנגן, וכאילו היה לי משהו אחר לעשות. Okay. אז uh, בעצם uh, uh, זה שהייתי דחוי, זה דחף אותי נורא ל לחשוב על החיים בצורה הרבה יותר עמוקה. כן. Okay. מה שהוביל אותי בסופו של דבר למקצוע הזה. אז זה גם, כמו שאתה אומר, שכל דבר רע, יש בו משהו, כן. יש בו משהו טוב. בסופו של, דה, בסופו של דבר זה... אני לא חש כבר את, ה... את הילד השמן הזה, כן. אבל uh, יש בי משהו של אנדרדוג. זאת אומרת, לא ב... משנה כמה אני אצליח, אני עדיין מרגיש שאני צריך uh, להוכיח. ואתה מרגיש, אבל בוא נשאל אותך משהו אחר, אתה מרגיש שאתה עכשיו? כאילו, זאת אומרת, שאם הילד השמן, הדחוי, אני אגזים את זה, <laughs> אז עכשיו אתה הילד היפה והמקובל שכאילו, אה, אה, אתה יודע. <laughs> אני מרגיש שלפעמים רוצים שאני אהיה, כן. אבל אני, אני לא רואה את עצמי ככזה. אבל איך, איך, אתה, איך, אתה, איך אתה כאילו נלחם בזה? זאת אומרת, איך אני, איך אני, איך אני אסביר את השאלה? <laughs> <laughs> אני מרגיש שאני אנדרדוג עדיין, אתה מבין? כן. גם הם אומרים לי, נו, עכשיו, את ההצלחה, וטלוויזיה, ופרסום, וזה, אני עדיין מרגיש. אבל נגיד נותנים לך תסריט, ואתה רואה שכאילו, אפשר לזהות את זה, אני חושב. אה, ש... הנה, בתסריט הזה אני יודע שרוצים אותי, בגלל שזה היפיוף, המאהב היפה, וזה וזה, וזה. אתה אומר לעצמך, טוב, אני לא אקח את זה בגלל שזה, או שאתה אומר, יאללה, אני אקח את הכסף, או שאתה אומר, אוקיי, אני לא אתייחס לזה, אני אביא משהו אחר. אם זה כמו ש... זה כמו שאומרים לי שמגיע קהל בקאמרי להוצגות של שיער, זה מגיעות מלא תיכוניסטיות שבחיים לא היו מגיעות לתיאטרון רק בשביל לראות אותי. כן. בשביל לזכות אולי באיזה רגע מאחורי הקלעים. אז אני אומר, מה זה משנה? למה הן באות? העיקר שהן באות. ואותו דבר אני, גם שיש איזה תפקיד, אז ברור ש... נגיד שעשינו את ג'וני ואבירי הגליל. כן. אז... קודם כל, אתה זוכר, דני רוזנברג, להתקבל לסדרה שלו זה דבר מאוד לא פשוט. שמונה אודישנים, העברנו, עשינו שם אודישנים, כאילו, אז כשהתקבלתי, זה היה לי נורא, נורא, נורא ברור למה התקבלתי, כי אני הכי טוב. כי אני הכי טוב. לעומת זאת, שעשו יחסי ציבור לסדרה, כן, אמרתי, מה הייתי צריך לעבוד קשה, שמונה אודישנים? הנה, משתמשים בי עכשיו כהחתיך, בצורה הכי סליזית שיש. אז נגיד הייתה לי נורא בעיה עם זה. כדי שלא יתייחסו לעבודה. האמת שחשבתי עליך שזה... לא יתייחסו לעבודה שלנו, יתייחסו יותר לעטיפה. כן. מכרו את העטיפה ולא את האמת. כן. אבל סל אבי, אני, אתה יודע, אני נקרע בין זה לבין זה. לאזן את זה. אני ריאליסט. מעולה. מעולה. אבל גם אנדרדוג. כאילו, אני גם פייטר. אם אני קולט שזה המצב, ובשביל זה הביאו אותי, ואין לי שום מקום להתבטא, אז אני רוב הסיכויים שאני אלך. כאן. כן, כן. אם אנחנו כבר מדברים על סדרות וסרטים, כן. אז בסדרה התסריטאי אתה מגלם את קאטאב? קאטאב. קאטאב? קאטאב, זה כותב, זה כן, אותו שורש. אה, זה השם שלו? כאילו לא, החליטו לא לקרוא לו, זה היה מין דילמה איך לקרוא לזה, כי לא רצו לקרוא לו סייד, כי הוא כאילו סייד עצמו, לא רוצה שיגידו, אוקיי, זה חיים שלו 100%, אז רצו שם, אז החליטו תסריטאי. שזה השם שלו, התסריטאי קאטב, זאת אומרת, זה הפירוש שלו. מגניב, כאילו השם שלו בעברית קאטב זה כותב. כן, הוא כותב. כותב סוויד. אז הדמות הזאת נמצאת במשבר גיל 40. כן. אתה מרגיש את המשבר? בן כמה אתה? עוד מעט 40. אז יש הזדהות? אתה מרגיש את המשבר הזה? יש הזדהות מאוד גדולה. תשמע, אני, כשעשיתי את הסדרה, מה שמצחיק, שאני וגרושתי עשינו... היא עשתה הצגה, אני עשיתי סדרה על משבר גיל 40, על מישהו שנמאס לו מאשתו והוא לא יודע מה לעשות, או נמאס לו מעצמו, או כאילו במשבר כזה שהוא לא יודע ממה נמאס לו, נמאס לו מכל הדבר, הוא רוצה פשוט משהו חדש. הוא לא יודע איפה הוא זה, ובאותו זמן גם היא כתבה, היא עשתה הצגה לה, ארוטי קרייסיס, שהייתה הצגה מדהימה, שכל פעם אני בא, אני פשוט פורץ בבכי ברוב שאני מזדהה. ושנינו התעסקנו בנושא הזה, וזה היה כאילו... זה חלק של משבר גיל 40, זה משבר גם זוגיות, משבר של איפה אתה בחיים, מה, לאן הגעת, לאן אתה ממשיך. Mm -hmm. גם מבחינת עבודה, זה בדיוק כשעברתי לברלין, וחיים חדשים, כמה ילדים אני רוצה, האם מה שהגעתי אני מרוצה, אז כן, כל הדברים האלה נשאלו. ופעם אני זוכר ששאלתי מישהי, אה, עוד לפני שנתיים, שהיא כבר בת 45, משהו כזה, אמרתי לה, תגידי לי, אני נורא מפחד מהמשבר הזה, מה מה לי, קורה שם? של... זה, זה מאוד מאוד קשה. אמרתי לה, באמת? אמרתי לי, כן, אבל זה מתנה. אמרתי לה, מה זאת אומרת? היא אומרת לי, עברתי שינויים, אני כאילו, חיים, זה הדרך שלה, כן, זה לא מה שאני עברתי, אבל היא אמרה לי, תשמע, אני עד גיל הזה אה, התעסקתי בחיים החברתיים שלי, בבעל שלי, בילדים שלי. אחרי שעברת את הגיל הזה, פתאום אני אומרת לעצמי, עכשיו אני רוצה להתעסק רק בעצמי. Mm -hmm. לא מתוך אגואיזם, אלא מתוך מקום של עכשיו בא לי אותי. לא בקטע של לשכוח את האחרים, אבל אני רוצה להיות עכשיו המרכז. Mm -hmm. וזה תהליך שאתה עובר, ואז שאתה, שאתה, שאתה כאילו מסיים, לא, בדיוק מסיים, כאילו לקראת הסוף של התהליך, אתה באמת uh, חווה דברים חדשים, וזה כיף לדעת שהגיל הזה זה לא סוף החיים, אלא זה התחלה למשהו חדש, חדש. זה מרגיש כאילו כל עשור יש... Uh... כן.